עכשיו בדור שלנו זה כבר נהיה צילום. גם המחשבים, כל אחד שיש לו מדפסת של מחשב בבית או במפעלים שמדפיסים ספרים, הכל הכל זה צילום. היום כבר אין יותר דפוס, אין את העופרת הזאת שיוצקים אותה, עופרת יצוקה. היום הכל נהיה צילום. עכשיו, הצילום בוודאי אין צל של ספק שתפילין, מזוזות, ספר תורה, ודאי וודאי שזה פסול אם זה נעשה בצילום. אין לזה שום דבר. השאלה היא, אם יש בזה בכלל קדושה. האם למשל, אדם שיש לו ספר תהילים קטן, וזה נמצא אצלו בכיס, האם מותר לו להיכנס עם זה לשירותים, או שצריך להוציא את זה? להלכה, מותר. אפילו תפילין, אם זה נמצא כיסוי, בתוך כיסוי, זה מותר. כל שכן פה, שזה בתוך הכיס, ויש לזה גם כריכה, הכריכה נחשבת לכיסוי אחד. אז ודאי שאפשר להקל. השאלה היא אם זה צריך גניזה, כל הספרים הללו בימינו, האם הם צריכים גניזה או לא. זה לא, לא פשוט בכלל. אנחנו מצריכים גניזה בדברים האלו בגלל שזה לא, זה ביזיון תורה. יש לך סידור, התפללו בסידור הזה, התפללו בו, יש בו שם השם והתפללו. נכון שזה צילום, אבל עצם הדבר שהשתמשו בו לקדושה זה ביזיון לזרוק את זה. היום מתלוננים, החברה קדישא שנוהגים לקבור את הגניזה, הם מתלוננים שזה פשוט, הנייר הפך להיות זול מאוד. כל אחד מדפיס למשל עלון, רק העלונים שיוצאים כל שבוע זה כמויות עצומות של נייר. כמויות עצומות, אין לתאר כמה זה. והם אומרים שאין להם מקום לכל הדברים האלו, אי אפשר לגנוז את זה. כן? כל יום, הכמות שהם צריכים לגנוז ניירות זה יותר מאשר הם צריכים לקבור בני אדם. ממש כך, המון, המון. עכשיו, אז כך, אם זה נייר כזה שלא למדו בו, בכלל, סתם הדפיסו, למשל היום, כל דפוס, אתם יודעים, הם מדפיסים ספר, אז הם עושים ניסיון. עושים ניסיון. ואז יוצא חלק יוצא טוב, חלק לא טוב. עד שהם מסדרים את זה, זה... מדפסים הרבה. מה הם עושים עם כל הניסיון הזה? הם לוקחים את הנייר הזה, זה חבל להם על זה, זה כמות גדולה של נייר. אז מוסרים את זה לגריסה ומייצרים מזה נייר חדש. אז עכשיו יש גם דבר כזה גם בספרי קודש, ואין פוצה פה צפה על זה. עכשיו באמת, זה לא השתמשו בזה מעולם והכל צילום, אז אם זה לא ביזיון ממש, למשל לעשות מזה נייר טואלט זה ודאי לא יפה, אבל לעשות מזה ניירות מסוג אחר או משהו כזה דברי חולין, זה לא נורא. לא נורא, כי לא השתמשו בהם. אבל ספרים, כמו שאמרתי, אני מחלק בין ספרים שהשתמשו בהם, שפה זה ביזיון הקדושה, כי השתמשת בהם גמרא. למדו בה, היא בצילום, אבל למדו בה, קנו ממנה חוכמה, אז זה צריך גניזה, משום כבוד הגמרא. אז זה ההבדל בין זה לזה. עכשיו, לפי זה יוצא, אם זה קרעים של ספרים, כמו שאמרתי, דוגמה שזה יצא ישר מהדפוס, או אני יודע, עלונים שסתם מפיצים, יש כאלו, דרך אגב, פה צריך לשים לב, היום יוצאים עלונים. כל אחד כותב את ההגיגים שלו, כל אחד את הרעיונות שלו, ואחד מתאר לך איך המשיח כבר בא, ואיך המשיח פה, ואיך הגאולה ככה, וזה המשיח, וכל מיני סיפורים, אנשים שלא קראו ולא שנו, מוציאים עלונים, וזה הרבה פעמים הכותרת מאוד מושכת ומעניין. פעם שאלתי אחד, בא אליי ואמר לי, אתה יודע, אני כתבתי את העלון הזה. אז אמרתי לו, תראה, אבל כתבת בכותרת משהו, דברים איום ונורא על מלחמת גוג ומגוג, אנשים יקראו את זה לא יכולים לישון בלילה. אומר, עזוב הרב, זה בשביל למשוך את האנשים שיקראו. <laughs> כן, אתם מבינים <coughs> איך, איך זה עובד. עכשיו, צריך לשים לב כל אחד גם כן, איזה עלונים הוא קורא. לצערי, אני כל פעם צריך לדפוק על השולחן, איך שאנשים באמצע התפילה מעיינים בעלונים. אני נותן שיחה בשבת, או הרבנים נותנים שיעורים, ויש אנשים שיושבים לפניהם ומסתכלים בעלון. אז בחול הם מסתכלים בפלאפון, ובשבת מסתכלים בעלון, אני לא רואה בזה כל כך הבדל. מה זאת אומרת? אתה מבזה, פוגע ברב שעומד לפניך, הוא מדבר אליך, ואתה מסתכל בעלון? מה זה? <אז> ובפרט, כמו שאמרתי, שיש עלונים, לא, לא, לא כל עלון הוא בסדר. הייתי מציע, אם היה אפשר, זה גם כן לא פשוט, למצוא מישהו שיעבור על כל עלון, ויגיד, אם hey, הוא ראוי בכלל שהציבור ישתמשו בו, או... להניח אותו בצד. הכמויות של העלונים שמוציאים זה פשוט לא יאומן.